יבשו עינינו מדמעות, ופינו כבר נותר אילם בלי קול. מה עוד נבקש אמור, מה עוד כמעט ביקשנו לנו את הכל. את הגשם תן רק בעיתו, ובאביב פזר לנו פרחים, ותן שיחזור שוב לביתו, יותר מזה אנחנו לא צריכים. כבר כאבנו 1000 צלקות, עמוק בפנים הסתרנו הנחה. כבר יבשו עינינו מלבכות, אמור שכבר עמדנו במבחן. את הגשם תן רק בעיתו, ובאביב פזר לנו פרחים, ותן לה להיות שנית איתו. יו, ממי, זוז רגע. אבא, אני רוצה שתבדל פה היה ארון, פה היה תלויים כאילו, יש דברים שרציתי לומר ואינם נעמים לי, המילים שבחרתי אינן הטובות מכולן, עמוקים מן ים הסודות שאינם מובנים לי. היי שוות, מחפשת אומן מתכת עם לב זהב לשחזור של כלי ממתכת אשר נשרף בביתה של חטופה שחזרה מניר עוז. ועכשיו לסיפור המלא. דודתו של בעלי אשר נחטפה מביתה מניר עוז אהבה לאסוף כלי מתכת מיוחדים, וביתה היה מלא בכלים אשר כולם נשרפו כאשר אנשי החמאס הציתו את ביתה ורצחו לנגד עיניה את בעלה. בביקור שלי שם, כלי אחד משך את עיניי, ולא יכולתי להרפות ממנו ולהשאיר אותו שם. באותו הרגע החלטתי שאני משחזרת אותו ומחזירה לה את האגרטל שכל כך אהבה, מחודש באנרגיות חדשות וטובות. זה הזיכרון היחיד שנשאר מביתה אשר נשרף כליל. אז אם אתן מכירות אומן מתכת או מישהו שיודע לחדש כלי שנשרף, בתשלום כמובן, אשמח לעזרתכן, וזאת כדי לשמח אותה עד כמה שניתן, ולשמר לזיכרון מהחיים שהיו לה לפני. תודה על עזרתכם. יואו, זה נראה אמיתי. אז יש לנו 12 פרחים, זה גם 12 לשבטים, ויש לנו זוג, יש לנו 6 זוגות, זוג מכל פרח, יש לנו שושן צחור וקלות, ורדים, שושנים וחרציות. ושילוב של ברזל ונירוסטה. זה השושן הצחור הוא מנירוסטה, השאר מברזל, כן? ואפילו אלה עשויים מברגים שקיבלתי משריון ל-40-50 שנה. ותן לנו לשוב ולראותו,
יותר מזה אנחנו לא צריכים.